תזוזי מצד לצד, קון למועדון TACD Dream Team, כל שעה זה happy hour, תעביר תביד שלי, לא עצור עד שיוריד את המתדור, עם חיבורים מטורפים שיכולים לנגח שור, אז הם אומרים שהיפ-האפ מת, ומנסים לחסום את האמת, חומות מונות מאיתנו לצאת, מחברת עם מחברת והנה שסבלימינל, סבלימינל, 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 מה? חזר על הסוס הלבן, הדגל מורם, כידון מקוון, במבול, במטרה, נו, שום הכרה כאן, דבל לא נזנג עם הקלפים על השולחן, כי אני טורו מבוצץ בדיברו, מחולל מיסים כמו סבא ג'פטו, בוא נראה מה קורה פה, אין צועקות כגרו, אני טורו מבוצץ בדיברו, תאכל מרס, תומקים לי, אין טקו, בוא נראה מי שולט פה, סף נומרו, אז בתוך ים של מלל שלא שווה שקל, מילים שלי בולטות כאילו הן צומנו במארקר, אם נעלבת טמבל, קח פנדל וזוז מהדרך של המאסטר, למה אם אתה גנגסטר בהאמר או סנג'ר עם פאנצ'ר, אולי אוהב היפ-האפ אבל אתה לא ראפר, מוקף מלא בנות, יו-האפנר, מחבר אותם לצ'ארג'ר, הוא לוקו, עליו מלא זהב כמו פררו, סוחב את כל הסצנה על הגב כמו רודאו, מושך ועוד מושך וכל זה ללא אקו, עוד לפני ששלושת רבעי מהם שיחקו בלגו, טמברי ריקלי הם מושכים ברקסים, משחקים את השדרנים ולא עוברים טסטים, למה כמה זה עולה לי, האם זה שווה לי, משחק רק עם הקלפים שאלוהים זורק לי, אני טורו מבוצץ בדיברו, מחולל מיסים כמו סבא ג'פטו, בוא נראה מה קורה פה, אין צועקות כגרו, אני טורו מבוצץ בדיברו, תאכל מרס, תומקים לי, אין טקו, בוא נראה מי שולט פה, סף נומרו, אני טורו מבוצץ בדיברו, מחולל מיסים כמו סבא ג'פטו, בוא נראה מה קורה פה, אין צועקות כגרו, אני טורו מבוצץ בדיברו, תאכל מרס, תומקים לי, אין טקו, בוא נראה מי שולט פה, סף נומרו, אני טורו מבוצץ בדיברו, מחולל מיסים כמו סבא ג'פטו, בוא נראה מה קורה פה, אין צועקות כגרו, אני טורו מבוצץ בדיברו, תאכל מרס, תומקים לי, אין טקו, בוא נראה מי שולט פה, סף נומרו, טורו מבוצץ בדיברו, מחולל מיסים כמו סבא ג'פטו, בוא נראה מה קורה פה, אין צועקות כגרו, אני טורו מבוצץ בדיברו. אני טורו מבוצץ בדיברו, מחולל מיסים כמו סבא ג'פטו, בוא נראה מה קורה פה, אין צועקות כגרו, אני טורו מבוצץ בדיברו, תאכל מרס, תומקים לי, אין טקו, בוא נראה מי שולט פה, סף נומרו, אז אני טורו מרו מפוצץ בדיברו, הלו מאמה, בוא אליי, אל תביא פיג'מה, אין אף אחת אחרת, את לבד, בג'קוזי תזוזי מצד לצד, קון למועדון TACD Dream Team, כל שעה זה happy hour, תעביר תביד שלי, לא עצור עד שיוריד את המתדור, עם חיבורים מטורפים שיכולים לנגח שור, אז הם אומרים שהיפ-האפ מת, ומנסים לחסום את האמת, חומות מונות מאיתנו לצאת, מחברת עם מחברת והנה שסבלימינל, סבלימינל, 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 מה? חזר על הסוס הלבן, הדגל מורם, כידון מקוון, במבול, במטרה, נו, שום הכרה כאן, דבל לא נזנג עם הקלפים על השולחן, כי אני טורו מבוצץ בדיברו, מחולל מיסים כמו סבא ג'פטו, בוא נראה מה קורה פה, אין צועקות כגרו, אני טורו מבוצץ בדיברו, תאכל מרס, תומקים לי, אין טקו, בוא נראה מי שולט פה, סף נומרו, אז בתוך
בתוך ים של מלל שלא שווה שקל, מילים שלי בולטות כאילו הן צומנו במרקר. אם נעלבת טמבל קח פנדל וזוז מהדרך של המאסטר. למה אם אתה גנגסטר בהאמר או סנג'ר עם פאנצ'ר, אולי אוהב היפ-האפ אבל אתה לא ראפר. מוקף מלא בנות יו-האפנר, מחבר אותם לצ'ארג'ר הוא לוקו, עליו מלא זהב כמו פררו, סוחב את כל הסצנה על הגב כמו רודאו, מושך ועוד מושך וכל זה ללא אקו, עוד לפני ששלושת רבעי מהם שיחקו בלגו. טמברי ריקלי הם מושכים ברקסים, משחקים את השדרנים ולא עוברים טסטים. למה כמה זה עולה לי, האם זה שווה לי לשחק רק עם הקלפים שאלוהים זורק לי? אני טולו